שלום לכם, הבחירות מעבר לפינה, ואנחנו במכון הישראלי לדמוקרטיה עם 5 על 5 שאלות למספרי 5 במפלגות השונות, והיום מספר 5 במרץ, עיסאווי פריג', שלום. שלום, שלום לכם, נחמד מה שאתם עושים. מאוד, היה ותיבחר לכנסת הקרובה בעזרת השם, ואיך תרצה, עם איזה נושא תרצה שיזכרו אותך יותר מהכל? אני איש שרוצה לעבוד בכל כוחי להמשיך מה שהתחלתי, זה חיזוק הדמוקרטיה. כשאני אומר חיזוק דמוקרטיה, דמוקרטיה בעיניי זה שוויון. דמוקרטיה בעיניי זה מלחמה בגזענות. דמוקרטיה בעיניי זה שלטון החוק. דמוקרטיה בעיניי זה שמירת זכויות מיעוט. דמוקרטיה, שם המשחק, היא דלת הכניסה שלי לחברה הישראלית. היא הערבות שאני אהיה במדינה שלי אזרח שווה זכויות. אפרופו משבר הקורונה ומה שהוא חשף, מה היית משנה במערכת היחסים בין המדינה לחברה הערבית שאתה אחד מנציגיה בפוליטיקה? איזה מסקנות יש לך מהשנה האחרונה? אני נציג לא רק החברה הערבית, אני נציג ערכים אוניברסליים, ערכי שוויון, ערכי צדק וערכי ביחד בתוך הפוליטיקה הישראלית. מה שאני רוצה לשנות, שנלמד, כי שאנחנו מותקפים, שמגיפה תוקפת אותנו, לא משנה מה היא, צבאית, פוליטית, בריאותית, אנחנו ביחד נוכל לעשות את זה. ומה שהיה בקורונה, ראינו שתי אוכלוסיות, יד ביד, האוכלוסייה הערבית והאוכלוסייה היהודית, שיתפו פעולה כתף, ליד כתף, בכדי לצאת מהאסון הזה. אנחנו כן יכולים לעשות את זה ביחד. אם הצלחנו בבריאות, הצלחנו בנבחרת ישראל, גם נצליח בכנסת ישראל. זה בית של כולם, ונוכל לחיות ביחד בתוך הבית הזה. בוא נדבר על סדרי עדיפויות והביטוי המרכזי שלהם, תקציב מדינה. מה סדר העדיפויות שלך? איפה היית מוסיף, ובעיקר מאיפה היית מוריד? איזה תקציבים היית מקצץ? אני לא רוצה, אני אפתיע אותך, אני לא רוצה העדפה מתקנת. אני רוצה הזדמנות שווה. תקשיב טוב למה ש... אני לא רוצה העדפה מתקנת. אני רוצה הזדמנות שווה. ברגע שאני שואף, אני איש סוציאליסט, בתפיסה שלי צריך לצמצם פערים. בכדי לצמצם פערים ולתת הזדמנויות שוות לכולם, אני חייב שם המשחק ליצור מקומות עבודה. ליצור מקומות עבודה ולפזר אותם על פני הארץ, בצפון, בדרום, במרכז, בכדי לתת לצעיר, איפשהו יהודי, פריפרי, ערבי, הזדמנות למקום עבודה, להתפרנס בכבוד. אני לא נגד טייקונים, לא נגד עשירים, שיתעשרו, שיהיה להם טוב, אבל כמו שהמדינה נותנת להם, הם צריכים להחזיר. להחזיר ביצירת מקומות עבודה, בכדי שנוכל להיות חברה עם כמה שיותר אנשים חיים בכבוד, בכבוד. אנשים רוצים לעבוד וצריך להעלות את מוסר העבודה אצל האזרחים, וניתן לעשות את זה. שאלה רביעית, עיסאווי פריג', איזה פיקוח אתה חושב שצריך להיות על החלטות הכנסת? משטר דמוקרטי חייב להיות משטר מפוקח. בלי שומרי סף אין לנו דמוקרטיה. התהליך שעברנו בעשר השנים האחרונות, והכרסום בכל הסמכויות של שומרי הסף, אם זה היועץ המשפטי, אם זה מבקר המדינה, כל שומרי הסף האלו, הם הערבות, הערבות למדינה מתוקנת מוסרית. אנחנו צריכים לשים די לכל הכרסום בסמכויות שלהם. מה שצריך לחזק את המערכת המשפטית, היא חייבת להיות מערכת עצמאית מנוטרלת מכל השפעה פוליטית. וכל הניסיון. כן. תן לנו שינוי אחד, בגלל שזמננו, אנחנו תכף בחמש דקות, שינוי אחד שהיית עושה בשיטה כדי שלא נגיע לבחירות חמישיות ויהיה פה יציב. מדינת ישראל היא מדינת של כל האזרחים שבתוכה, בנוסף של חוק השבות ומדינת היהודים, אבל גם בנוסף היא מדינה של כל אזרחיה. צריך להתייחס, יש חרדים, יש ערבים, יש כולם, קואליציה, כולם שווים וצריכים להיכנס פנימה. במשפט, מה היית משנה בשיטה? לקלוט, תקשיב, בשיטה? כן, שיטת הממשל. השיטה מקובלת עליי, אנחנו מדינה קטנה, מדינה בחירות יחסיות, שמשקפות את הכוח הפוליטי, שיטה יחסית,
רק לחזק את שומרי הסף, ולהחזיק, אין לנו חוקה, אני חולם על חוקה, אין לנו חוקה, לשאוף שתהיה לנו חוקה במדינה. אוקיי, איסאווי פריג', מקום חמישי במרץ, תודה רבה לך שהתארחת בחמש על חמש, מספרי חמש בכל המפלגות, אפשר למצוא עונים על השאלות שלנו במכון הישראלי לדמוקרטיה, תודה רבה, תודה לכם, ניפגש במספר חמש הבא. שפו ותודה לכם.